כמו כולם אני מברך את מי שאכן תכנן וביצע את ה-Nano שם חדש באוצר התנ"כים, מהדורת התנ"ך שיש לי בבית אבל הוא לא יתפוס הרבה מקום, <laughs> יש לי הרבה מהדורות ביקורתיות ולא ביקורתיות וזה באמת רגע מתאים כדי לחשוב מה קרה לתנ״ך מאז שיצרו אותו, מאז שכתבו אותו עד לימינו אנו. אלה דברים שאני חוקר, איך שכתבו את התנ״ך על חומרים שונים, החל מאבן, המשך ב... אורות ופפירוסים, אחר כך בתקופות מאוחרות יותר נייר וכמובן גם אמצעים אלקטרוניים החל משנות השבעים. התנ״ך לא נכתב על כל החומרים האפשריים. אין לוחות, כלומר כל מה שאני אומר כרגע זה נכון עד לרגע זה, אין, אין לוחות טין, כן, בכתב היתדות של התנ״ך או חלקים ממנו, אין חרסים, אין עלי תמרים עם חלקים של התנ״ך, אין בדים ואין עצים, כל אלה משמשים לכתיבה לטקסטים מסוג אחר. אז אנחנו אם כן נצטמצם לחומרים שהזכרתי מקודם, אבל אל נא נשכח שבראשית הדרך התנ״ך היה בעל פה. עכשיו זה לא מדויק, חלקים של התנ״ך היו בעל פה. הספרים הראשונים, תחשבו על השירות שבתורה, ברכת יעקב שירת משה, שירת האזינו, אלה בוודאי היו בעל פה וכמו כן גם המזמורים היו בעל פה. אבל ברגע מסוים החלו להעלות את הטקסטים האלה על הכתב. אז אנחנו, וזה התחום שאני חוקר מאז שהעלו את הטקסטים על הכתב. אני חוקר את הטקסטים על אורות ועל פפירוסים, וכמובן את הטקסטים בדפוס. האם היו גם חלקים של התנ״ך שהיו על אבן? את זה קשה לדעת, אבל התנ״ך מספר לנו שהיו לוחות הברית. בזה אני לא מטיל ספק. היו לוחות הברית, וזה קטן ובהחלט בר ביצוע. האם גם נכונה הידיעה בספר דברים וגם בספר יהושע שכתבו את התורה על אבנים? כך נאמר בדברים פרק כ"ז 2, משה אומר לפני מעבר הירדן, לפני הכניסה לארץ, והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך והקימותה לך אבנים גדולות וסדת אותם בסיד וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת. ואומנם מבצעים את הפקודה הזאת, יהושע, אחרי מעבר הירדן בפרק ח', פסוק 32, ויכתוב שם על אבנים את משני תורת משה אשר כתב לפני בני ישראל. משני תורת משה רוצה לומר העתק או עותק של תורת משה. אמנם באותם ימים אה, כתבו על אבנים אה, חוקים אה, וחוזים בין מדינות והודעות חשובות של המלכים אבל האם גם אכן ביצעו את הפקודה הזאת כפי שמתואר בספר יהושע, אין אני יודע. זה הרבה מאוד טקסט, אם מדובר על כל התורה, או אפילו אם תאמר מדובר רק בספר דברים. זה הרבה מאוד טקסט ואין אנחנו יודעים אם אכן היו כדברים האלה. מצאו קמעות של כסף בחטף הינום שתי קמיעות קטנות יפות נמצאות פה במוזיאון ישראל מה הטקסט זה רק ברכת הכהנים קצת הבדלים מנוסח המסורה וזה לא בדיוק התנ״ך זה רק פריט אחת אבל זה בכל זאת, פחות או יותר, הנוסח של ספר במדבר. זה דבר חשוב, אבל לגבי הראייה הכוללת של התנ״ך זה כמובן דבר קטן וזניח. העיקר זה, זאת הכתיבה על אורות, והכתיבה על פפירוסים. אז באזור שלנו כתבו גם על זה וגם על זה. גם בארץ ישראל וגם במדינות, בארצות הגובלות. תחשבו בעיקר על מצרים, ששם הייתה כתיבה רבתי ודברים מדהימים של מגילות שנכתבו שלושת אלפים לפני הספירה. ספרי המתים שמגיעים עד כדי אורך של ארבעים מטר. כל זה על פפירוסים כמובן נשתמרו יפה מאוד בתוך המקדשים. האם הכתיבה הראשונה הייתה של התנ״ך על פפירוס או על אור? את זה אין אנחנו יודעים. יש תיאוריות שונות. אני אתן כבוד למורה שלי, פרופסור מנחם הרן, שנפטר אתמול, והוא עסק הרבה בשאלה הזאת. וכתב שלדעתו מה שהיה בתחילת הדרך זה הפפירוסים. אין הוכחות, אבל הוא היה סבור אה, שהייתה שהי, פה השפעה רבה מתרבות מצרים ושגם בארץ ישראל כתבו על פפירוסים, היו צריכים לייבא, אם כי יכול להיות שהיה קצת בעמק החולה. בקומראן ובמדבר יהודה, המקום העיקרי של מציאת הטקסטים הקדומים, מצאו מגילות הרבה, שימו לב, מגילות, כלומר יריעות שתפרו יריעה יריעה, לא ספרים, או בלשון ימי הביניים לא מצחפים, לא קודיקס, וביניהם יש חלק חשוב מאוד של מגילות מקראיות, בקומראן כמעט כולם על גבי אורות, מעט מאוד, וגם שימו לב שלמעשה יש איסור של חז"ל לכתוב את התנ"ך על גבי פפירוסים, שזה חומר שמאוד בקלות יכול להינזק, אבל כמובן קומראן זה לא חז"ל. אז יש קצת קטעים על גבי פפירוס, כנראה עותקים אישיים של אנשים. על פפירוסים כתבו בעיקר טקסטים דוקומנטריים, חוזים, רשימות וכולי וכולי, ואלה נמצאו, כמעט ולא נמצאו בקומראן, הם באתרים אחרים, נחל חבר, מורבת, אלה אתרים מסביב לקומראן. אז אם כן, באתרים האלה טקסטים תיעודיים על גבי פפירוס, קומראן בעיקר אורות אבל גם קצת אה, פפירוסים. אה, אנחנו חוקרים את האורות האלה. לפי דעתי אנחנו עוד בהתחלת המחקר של הצד החומרי של הטקסטים האלה, יש לנו אורות של כבשים, פרות, של איבקס, של גדי, אבל אנחנו צריכים להמשיך לחקור וזה מאוד מעניין אותי אם אני יכול לדעת מאיזה חומר באמת על איזה חומר נכתבה המגילה הזאת ועל איזה חומר נכתבה המגילה האחרת. אם אני קופץ על ימי הביניים, ובימי הביניים המשיכו לכתוב את התנ״ך כמובן על אורות, בספרים שאנחנו משתמשים בהם עד היום בבית הכנסת, אני מגיע לתקופה המודרנית, עוד קפיצה אחת לפני שאנחנו מגיעים לנאנו, זה פשוט העלאת התנ״ך על, על המחשב. אני עצמי הייתי מעורב בזה בהתחלת שנות ה-80. יש לנו היום מאז טקסט מחשבי טוב מאוד של המקרא, כמה טקסטים, אבל למעשה הם חוזרים כולם לטקסט אחת או שניים. מה ש... ובהתחלה הייתה התרגשות רבה ביותר. הנה דברי אלוהים חיים על גבי הצג, ויש הרבה אנשים שנשארו באותה נקודה. שהתרגשו מזה, אבל אנחנו מיד אחרי כמה חודשים עברנו על זה והתחלנו לחקור את המקרא אה, מתוך המחשב ואנחנו הגענו למס... למחקרים מעניינים ביותר, הרבה יותר אפשר לעשות במחשב כי יש לנו במחשב היום אה, לא רק התנ״ך וכל מיני טקסטים אחרים אלא גם כן ניתוח מורפולוגי, כלומר ניתוח של כל המילים שבתנ"ך שבת, שבעזרתו אנחנו יכולים לעשות חיפושים על כל המילים, כל הצירופי המילים, משפטים וכולי וכולי, מה שבבחינת עזרה עצומה לחקר המקרא. אם מקודם היו לנו קונקורדנציות מודפסות של התנ"ך ושל תרגומי התנ"ך היום יש לנו חיפושי מילים על גבי המחשב ולמען האמת אני כבר עשר שנים לא פותח את הקונקורדנציות המודפשות. טוב יותר להשתמש במחשב. וזה אם כן מביא אותנו להתחלת הסקירה, תנ"ך הננו, עשינו אם כן עוד קפיצה בעזרת הצוות שבטכניון וכך ב... מבט, במבט אחד אתם יכולים לראות את התפתחות המקרא ממסירה בעל פה, העלאת על הכתב, חומרים שונים עד לאמצעים האלקטרוניים. תודה רבה.